שלום לכולם, תודה רבה ליורי השדולה, לשדולה על שיתוף הפעולה, זו הזדמנות. מי שלא מכיר, דוקטור ת'אבת אבו ראס, מנכ"ל משותף. כן, תודה רבה. תודה רבה מוסי. ואני רוצה להצטרף לסגן השר. הוא נוכח בכנסת יותר ממני, מחברי כנסת. חברי הכנסת מכירים, אבל אולי מישהו מהקהל, לא יודע. אני נוכח. חבל שהוא לא בכנסת. אני נוכח ומשפיע יותר מחלק מחברי הכנסת. זה מה שאמרתי. אני שמח להגיד את זה. אם כבר רות הזמינה, חברת הכנסת רות וסרמן לנדה הזמינה אותנו גם כן לדבר, לא נת פוליטיקלי קורקט, אני רוצה להתייחס לנושא הזה. אז אני רק רוצה בהתחלה להצטרף לסגן השר יואב סגלוביץ' ולהיות אופטימי. אני ממש אופטימי. אני חושב שמיינסטרימינג הסוגיה הזאת בחברה הישראלית קורה וקרה. זה לא רק בתקשורת, אבל גם בכנסת, החלטות הממשלה, אני מאמין, הן בכיוון הנכון. אנחנו רואים הצלחות, אנחנו רואים שהמשטרה כן עובדת, וצדק השר כאשר עשה את ההשוואה בתור ארגון מקצועי שעוקב אחרי פעילות המשטרה, מספר הנרצחים וכל מה שקורה. אני רוצה להגיד לכם שאי אפשר להתווכח עם העובדות. הפשיעה והאלימות בחברה הערבית הולכת למטה. האם זה מספיק? ברור שלא. עדיין הרבה עבודה לפנינו. אני חושב שרוח חדשה נושבת, ואני כאן רוצה להודות לשר עומר בר לב, ליואב, סגן השר יואב סגלוביץ', כי אנחנו מרגישים רוח חיובית נושבת בפעילות המשטרה, בפעילות המשרד, ולא רק בנושא, בספירת כמה אנשים נהרגו ונרצחו. אלא חברים, היחס, זה מה שאני שומע בתור ארגון שטח, היחס למנהיגי החברה הערבית, לנבחרי החברה הערבית, לראשי הרשויות, הוא יחס שונה. היינו שם לפני שנתיים ושלוש וארבע, וראינו איך היה היחס, ואנחנו רואים עכשיו, לפחות סגן השר, אבל יותר מסגן השר, יואב סגלוביץ', שממש עובר מבית לבית, מיישוב ליישוב, זוכר את שמות ראשי הרשויות, מדבר איתם ושומע מהם ושומע גם כן ביקורת. בניית אמון מתחיל בדיוק ביחס הוגן וחשוב. אנחנו לא ראינו את זה לפני שנתיים ושלוש וארבע, וסליחה שאני כאן נכנס לפוליטיקה לקורקט ולא קורקט. חברים, הנגב הוא חשוב. צעירי הנגב הם העתיד של הנגב כולו, לכן תשומת לב מיוחדת צריכה לנתן לנגב על כל בעיותיו, וכאן הוזכרו חלק מהבעיות האלה. אני חושב שההסתה במיוחד, מה שהולך בנגב, אי אפשר לפסוח עליו. נכון, יש בעיות ויש פושעים, כמו שיש בתל אביב ובחיפה, יש גם בנגב וגם בקלנסווה, אבל אי אפשר ממש לצבוע את הנגב בפשיעה. אנחנו גם כן עוקבים אחרי מספר הנרצחים, ואני רוצה לבשר לכם שדווקא בנגב יש פחות נרצחים מאשר בערים המעורבות או באזור שלי במשולש הדרומי. יישר כוח, אני שמח מאוד, הייתי מאוד רוצה לראות, שוב פוליטיקלי קורקט או נט קורקט, הייתי רוצה לראות גם יותר שרים, יותר חברי כנסת ערבים ויהודים כאן. אם היו עוד כמה שרים, דוקטור ת'אבת, נכנסות שלו. פשוט לא היה לאף אחד זמן לומר מילה, אז נסתפק. תודה רבה. תודה רבה לך אדוני.